מה אני יכול לעשות בזמן אמת, ברגע שאני כבר חווה רגש שלא נוח לי איתו, ושהוא עוצמתי, רגש עוצמתי. ושקשה לי לשהות פה. אני תמיד אומרת שהחרדה היא תמיד לוקחת אותנו למחשבות טרדניות, היא פשוט מוציאה אותנו מהחיים שלנו כרגע. אז אני, הדבר הראשון שאני תמיד אומרת, זה לגעת בעצמך. יש תמיד נקודות לחיצה שאני אומרת שבאמת הכי טוב לגעת בהן בזמן התקף חרדה, אבל לפעמים אתה לא מספיק מודע להגיע לדבר הזה, אתה באמת מרגיש שכל העולם חרב עליך. Mm -hmm. אבל זה חד משמעית, זה לעשות פעולה אח פעולה אחרת שבאמת מחברת אותך לכאן ועכשיו, כי חרדה היא לוקחת אותנו למחשבות טורדניות, היא פשוט מעיפה אותנו למשהו שהוא בכלל לא מציאותי, ממה שקורה לנו כאן. אז באמת הדבר שאני תמיד אומרת גם למטופלים שלי וגם בכללי לכל ה... מי שעוקב אחריי באינס... במדיה החברתית ואפילו גם בפודקאסטים שאנחנו מקליטים, תהיו כאן... תנסו להיות כאן ועכשיו, זה מאוד כאילו לפעמים קשה להיות שם, אבל זה לגמרי להתחבר ו... ולאסוף את עצמך. ובדרך כלל זה במגע אתה בדרך כלל כאילו נוגע במשהו או באיזה חפץ או לדוגמה גם הייתה לי איזה מטופלת שתמיד אמרתי לה שהיא מאוד אוהבת לנקות את הבית אז פשוט תתחילי לנקות. תתחילי לנקות תתחברי למה שאת באמת אוהבת שאת נמצאת בבית כי פשוט אה, עובדת בהבית כל הזמן. לכי תחליף עם מצעים. לכי תעשי תשטפי את הרצפה כאילו תחזרי לכאן. מה יש בפעולה הזו שמחזירה אותנו לכאן? בעצם ההתעסקות בחומר, בהווה, בכאן ועכשיו? כן, כי זה היום יום, זה היום יום, ופשוט כשמגיעה החרדה היא מנתקת אותנו. אנחנו פשוט הולכים לגרוע מכל. כן. ואז אנחנו באמת חושבים... נכנסים של... לאיזה לופ המחשבה שלנו. כן, כן, אנחנו פשוט חושבים שאנחנו... אני אקח את זה לקיצון, או התקף לב, או הולכים למות, כאילו כל העולם נסגר עלינו, זה באמת רוב התחושות שכולם מספרים לי. בהתקפי חרדה, אז פשוט רגע צריך כאילו לאסוף את עצמך ולחזור לפעולות היומיומיות הפשוטות שלך. יש עוד דברים שאנחנו עושה. יכולים לעשות, מדברים תמיד על נשימות, נכון יש את המופע של אודי כגן, שהוא מדבר ב... הייתי ב... גם בצחוק בו. רב על הפוסט טראומה שלו, מבלי כמובן להוריד מהדבר הזה, הוא גם עושה את הדיסקליימרים אליי בהופעה, מדבר על זה שהוא פגש רופא בנכון, במרכז אמריקה, שאמר לו בריא ואין, בריא ואין פאוט, אז יש דברים, יש שיטות כאלה שאנחנו יכולים לעשות, או... קו מחשבה מסוים שאנחנו יכולים לקחת אותנו בתוכו. ככה דברים שאולי את יודעת שמטופלים שלך עושים או לא עושים, אני סתם טועה. נשימות זה גם דרך טובה, mm -hmm. אבל שוב, הנשימה, כאילו לפעמים אין לך חמצן, אתה לא מצליח לקחת חמצן לריאות, כי אתה, ב... אתה לא כאן, אתה מתנתק. אז אני תמיד אומרת פעולה. אם יש לך, אם אתה מבין שאתה יכול לקחת, אתה יכול לנשום רגע, לעצור את הכל ולנשום, אז go for it, כאילו תעשה את זה. אבל הפעולה תחזיר אותך הרבה יותר מהר, גם מניסיון שלי וגם מה, מהטיפים שאני נותנת למטופלים שלי והם באמת מצליחים. הם מצליחים באמת כאילו להבין את זה, הם גם כבר, הם כבר מתחילים לזהות את הרגשות שעולים להם, אז יש להם גם את הזיהוי הרגשי שעלה, של הזיכרון הרגשי שעולה וגם הם עושים פעולה מסוימת, mm. ואז לאט לאט הם יוצאים מזה. אבל תקשיב, בסופו של דבר זה הליווי והתמיכה. מה ליוו... זה ליווי ותמיכה? ליווי ותמיכה זה כאילו בן אדם חיצוני שבאמת עוטף אותך ומלווה אותך ותומך בך עם, עם כל הביטחון שלו, כי זה הרי בסופו של דבר הרפואה. זה חייב להיות בטיפול פורמלי או שמספיק שיש לי את הקבוצת חברים במשפחה שלי שהם ה... בורד האישי שלי אני קורא לזה ותומכים בי כמו מעין תיבת תעודה כל פעם כשאני צריך משהו. אתה יכול גם וגם. אפשר גם כמו, וגם. אין כמו הבסיס, שזה המשפחה החברים, אישה, בת זוג, בן זוג, זה הבסיס שלנו בסופו של דבר, זה השייכות שלנו, לשם אנחנו משתייכים. ברור שזה תמיכה מעולה, אבל בסופו של דבר צריך איש מקצוע נכון שבאמת יעזור לך להבין את הדברים האלה ולעטוף אותך וללוות אותך, ושוב, אין פתרונות קסם. אין פתרון קסם. תהליך גם... שלוקח זמן. גם כדור, הוא משפיע עליך, פלאסטר, זה פלסטר, זה עוזר לך באותו רגע. אבל אחר כך החיים כאילו לוקחים אותך למקומות אחרים. הפלסטר לא יהיה שם כל הזמן. אני מסתכל על התהליך הזה מבחוץ, ואז אני אומר, אוקיי. אז פיתחנו מודעות והתחלנו להכיר את עצמנו ולהבין מתי אנחנו מגיבים איך שאנחנו מגיבים ולהחליף התמכרות בהתמכרות כמו שהמטפל שלי קורא לזה במקום להיכנס ללופים מחשבתיים נלך ונקפל מצעים או ננקה את הבית או נעשה איזושהי פעולה במגע או בעשייה או שמרגיעה אותנו או ננשום <laughs> או נגיד לעצמנו מנטרות מסוימות או נשאל את עצמנו מה הכי גרוע שיכול להיות ונצלול פנימה כל אחד <laughs> ומה שעושה <laughs> לו טוב ואז אני אומר אוקיי. בסוף מה התוצר של זה, אני אהיה פחות חרד? הרי בסופו של דבר נראה לי שזה רגש שהוא פה איתנו בשביל להישאר, אנחנו לא נעלים חרדה מחיינו. עד סוף חיינו. אין לאף אחד אי. פטור מזה, אני אמרתי את זה כבר איזה פעמיים נראה לי בפודקאסט הזה, לאף אחד אין פטור מחרדות. גם לי, גם לשותף העסקי שלי, גם עם כל המודעות, גם לך, גם רז והדר שנמצאים איתנו פה, באמת. לרז, <חרדות> לרז אין חרדות לדעתי. לרז אין חרדות. טוב, טוב רז <חרדות> מלך, רז, גבר. רז <חרדות> מהסטודיו <חרדות> שמארח אותנו פה. <חרדות> אבל באמת, לכולנו, לאף אחד אין באמת פטור מזה, פשוט החוכמה, זה ככל שאתה יותר מודע, אז מה שאמרתי לפני, הפחד מתייתר, הוא נהיה פחות, הוא נהיה פחות עוצמתי. זאת אומרת, אתה לומד להתיידד עם הסיטואציה הזו? לא? לנהל, אני אוהבת להגיד לנהל ולהתנהל. לנהל. לנהל, כי אתה מנהל את, הצ... אתה מנהל את עצמך ואתה מתנהל תוך כדי. אתה mm. מבין, אתה מנהל את הזיכרון הרגשי שעולה, ואתה גם מתנהל תוך כדי זה בחיי היום-יום שלך. ואיך אני יודע להגיד עם רמות החרדה שלי, אני נגיד חושב שיש לי רמות חרדה מעל הממוצע, אבל איך אני יודע, איזה אבל כנות. אבל זו תחושה, לא, אבל זו תחושה סובייקטיבית. איך, yeah. אני, איך אני יודע, אם זה, בוא נקרא לזה, סליחה, כן, כמו ששואלים, סליחה, דוקטור, זה נורמלי? איך, איך אני יודע מתי רף החרדה או רף המתח שבו אני נמצא הוא מעל הרף הסביר. מתי זה דורש התערבות, מתי זה דורש טיפול, מתי זה דורש לנקוט פעולה. כי אחרי שדיברנו כל הפרק על מה זה, איך מגלים מודעות לזה, איך פועלים אל מול זה, להבין שזה בסוף חלק מחיינו ואנחנו צריכים לקבל את זה, אנחנו בסוף גם, אנשים בטח מאזינות מאזינים לפודקאסט הזה ואומרים, אוקיי, אני, האם מצבי מצדיק נקיטת פעולה? ופה אני טועה גם בשמי וגם בשם אנשים אחרים. זה הסבל שאתה נמצא בו. Mm. כי יש איזה, יש איזה קו מסוים שאתה מגיע, שאתה אומר, די, אני לא יכול יותר. אני כבר לא יכול לעשות את זה. אני לא יכול לעשות את זה שאני לא אשן בלילה, אני לא יכול לעשות את זה שיש לי מרשבות טרדניות כל הלילה, אני לא יכול לעשות את זה שאני צריך לקחת את הכדור הזה כדי להרגיש יותר טוב, אני לא יכול, אם זה שיש לי את הפחד קהל או במה, שאני כל פעם באה ומדבר עם אנשים, משפחה, חברים, זה איזה סף מסוים שבן אדם מגיע אליו. או אם אנחנו הולכים לקיצון, משבר. כן. משבר שזה גם משהו שמביא הרבה אנשים, משבר כאילו חיצוני לטיפול. הרבה פעמים. אבל אין צורך להגיע למשברים האלה. אין צורך להגיע למשברים האלה, כאילו צריך להיות באמת בקשב לכל מה שקורה סביבך. זה, זה באמת הדבר שיגרום לך הכי לחיות בפחות סבל. הרי מה אנחנו רוצים בחיים? בסופו של דבר עם כמה שפחות סבל וכמה שיותר רגעי תענוג בחיים האלה. עכשיו, החיים הם גם וגם, אי אפשר, כי ברגע ש... אתה בטוב, פתאום יבוא גם המשהו הפחות טוב. נכון. ואז זה עוד פעם, ואז עוד פעם, וזה כזה איזה מנעד כזה, שפשוט צריך לאזן את זה, ולא להיבהל כל פעם שיש משהו שהוא לא טוב. כי זה גם חלק מהחיים שלנו. אין צורך להתנגד. אין צורך להתנגד לדברים האלה. את אומרת, כשעולים דברים שאני קראתי להם מחשבות או רגשות שליליות, זה בסדר. נכון. נכון, גם עושים? אמרתי לך, גם אני מקודם שבאתי, גם הייתי באיזה וייב כזה של מחשבות שליליות, mm -hmm. אבל לא התנגדתי, הייתי עם זה. המשכתי לעבוד, אם לא היה לי לעבוד, אז רגע הלכתי לנוח, שתיתי קפה, התרעננתי, יצאתי לסיבוב עם הכלבה, עשיתי כאילו כל מיני פעולות כאלה, שאתה יודע, אוקיי, ואז אני יודעת שיש לי את הפודקאסט עם uh, גיא בשעה שתיים, ובאתי כזה בטוב, ברגוע, כאילו זה לא, אני לא עושה פעולה. פעולה קיצונית כדי לצאת מהחרדה הזו. את אומרת, הרבה מהבעיות, אני שומע את זה בין השורות, אני מקווה שזה מה שאת אומרת, זה ההתנגדות שלנו למחשבות ולרגשות האלה, והניסיון לגרום לנו להיעלם במקום, מה זה קצת אה, זן בודהיזם כזה, במקום פשוט לשהות בזה, ולתת אה. לזה להיות. כל אחד יכול לקרות לזה איך שהוא רוצה, אבל בסופו של דבר זה קבלה, זה להבין מי אתה, mm -hmm. וגם לא לפחד מזה.